מועדים בשמחה לכל הקהל הקדוש. אחד מהסיבות שאני חשוב תמיד מה שמדברים, מי שמדבר בציבור, שזה יהיה מוסרט, יש שתי סיבות. כשהייתי מוסר שיעורים באלעד, היו צועקים לי באמצע. הרב עובדיה אומר ככה, הרב אליה אומר ככה. ואז הייתי צריך תמיד להתמודד, במקום שאני אוכל לומר דברים שלמים, כל פעם צריך, ואז במקום להכין כל מה שאתה מכין, אתה להתחיל להסביר לאנשים. כשהשיעור מוסרט, אז ברור שהוא מגיע לכל המקומות. מי שמתאים יראה את הדבר בצורה שלמה, בצורה כמו שאדם הכין את השיעור, והבוחר יבחר, לכן יש איזו מעלה מאוד מאוד גדולה. אני הפעם רוצה לגעת בנושא מאוד חשוב, שזה נקרא סידור תפילה. יש לי מסקנה אולי שונה מכמה חברים פה, אבל אני חושב שאני אשתף אתכם במה שאני חושב. אני אשמח גם לדעת מה אתם חושבים. ברוך השם שבדור שלנו התרבו סידורי התפילה. כשהייתי אצל מרן הראשון לציון, היום זכינו להיות אצלו בהקבלת פני רבו, אצל הרב שלמה משה עמר, הוא סיפר שהוא היה ילד קטן, הוא היה עני מרוד. בקושי נעליים, היה לו נעליים. אין, להורים לא היה כסף לתת לבן שלהם שיהיה לו נעליים. הוא היה אוסף מפרוטה לפרוטה, והוא קנה סידור תפילת החודש, ואותו הוא נתן, היה לו איזה שלוש חברים מרוקאים, שיהיה להם את הנוסח המדויק, הוא אומר, נעליים לא היה לי, קיבלתי נעליים. מאיזה תמיד חכם שם באזור שקנה לו נעליים, כי כבר כולם ידעו שלרב עמר יש נעליים קרועות, אבל מפרוטה לפרוטה, מה אספתי? אספתי שיהיה סידור תפילת החודש, והוא אומר לי, צריך להמשיך עם זה. וכאן אני רוצה לגעת, כמו שבית יוסף כותב, ידוע שעיקר נוסחאות התפילה, כמובן רבותינו גאונים ועוד ועוד, אבל הבית יוסף אומר, לא זזים מעבודריהם. והרבה דברים צריכים להשריש ולהסביר אותם לציבור. אצלנו בקהילה התחלנו, ברוך השם, באמירת הקדיש, כל פעם התגדל ויקדש שמי רבם, ועל מה? ועד אומרים, ויצמח פורקנה, ויקרב קץ משיחי. מאיפה הקץ הגיע? מי שגדל במרוקו ומדבר עם הזקנים, לא מדבר עם אלונים ולא מדבר עם הצעירים, אלא שואל, משמש את הזקנים, אז הוא יודע מה היה במרוקו. מרוקו הספרדית, אדרבה, במרוקו הספרדית לדוגמה, ועוד ערים, היו מוסיפים עוד איזה נוסח בארמי יותר ארוך, בפרט בערב שבת. אבל קץ משיחי זה היה בכל הקדישים. אבל בהתחלה שהם היו צוחקים, קץ משיחי, מה, קץ, מה, אבל צוחקים. אתה נותן שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור, ועכשיו מגיעים למסקנה שזה היה בכל מרוקו. מעניין שבסידורים זה לא קיים. ואת אשאל את כל הזקנים שעוד קיימים איתנו מעל גיל 80, תקבלו את הנוסחה הזאת ואני אשמח לשמוע חוות דעת שונה. לגבי ברכת עירו עינינו, כמה עוסקים בעירו עינינו, כבר שמענו את עירו עינינו, מעלה בברכה, ועוד פעם עירו עינינו, ועוד פעם מעלה בברכה, וצריכים להמשיך זה בלי ספק. אני בשנים האחרונות, אני הייתי קורא את ה-18 פסוקים שמובא בסידור תפילת החודש, ואחריו הייתי חותם בברכת עירו עינינו. הרב רפאל ברוך טולדנו, עליו השלום, הוא אמר לבטל את אמירת עירו עינינו. או שאומרים עירו עינינו כמו שהיה במרוקו, או לבטל. שבמקנס היו אומרים מזמור לדוד, אבו לשם בני אלים, שיש שם חי פסוקים של הזכרות, שזה גם סוג של חי הזכרות, כנגד 18, והוא אמר, או אומרים הכל, או לא אומרים כלום. רבי יוסף משאש בצלם המכתבים כותב, גם אם לא אמרת את הפסוקים, עיקר החתימה זה הברכה, וזה העיקר. יכול לומר, זה מעלה, אבל זה לא דבר שגורע. בכף ונקי, הוא אומר להגיד, הוא איננו, ולפני זה להגיד, מזמור לדוד, אמרו לשם בנהלים. ברוך. היכל הקודש, הרמב״ם, אלבז כותב, היו אומרים באמת כפשוטו חי פסוקים. מרוקו הספרדית ודאי היו אומרים חי פסוקים. במרקש ועוד כהנה, במקנס ועוד, היו אומרים את המזמור לדוד, אמרו לשם בנהלים, ואני אשמח, זה טעון באמת בירור. אגב, גם בתשעה באב, שלא יהיה יותר, או שלא נדע בבית האבלים, תראו בקו ונקי, הוא אומר, מה תגידו עינינו, ישמח לבנו? על מה ישמח לבנו? אומר אלא, להתחיל באמת באמור לציון. אז אצלנו כבר כמה שנים בתשעה באב, זה הנוסח, כמו שכתב קו ונקי, וגם בבית האבלים, שלא נצטרך להיות, ככה אנחנו מתחילים את הנוסח באמת באמור לציון. עכשיו, גם בנושא של ברכת כהנים, כדברי הרמ"א, שזה לא נחשב להפסק, המנהג שלנו פשוט לומר את הפסוקים, כל אחד כמו שמובא בסידורים, וזה חשוב מאוד רק להדגיש שמישהו אלה שליח ציבור יתאים את המנגינה לפי אורך מה שהציבור צריך לקרוא את הפסוקים, כמו שמובא ברמה, בעוד שהשליח ציבור אומר את המקריא לכהנים, אז מה הכהנים צריכים לעשות? אז אנחנו הציבור צריכים לענות באמירת הפסוקים, ועד הכהנים אומרים. אז אם החזן אומר את זה בקצרה, איך הציבור יספיק
לקרוא את הפסוק בצורה נכונה. פעמים הפסוק זה 4 מילים, לפעמים זה יכול להיות 2 שורות. אכן השליחי ציבור צריך לעורר בקהילה, כל אחד בקהילתו, לדעת מי שעולה שליח ציבור, איך הוא מנגן, שנקיים דברי הרמה, להספיק לקרוא את זה, בעוד שהכהן עצמו, בעוד שהחזן מקריא לכהנים את הפסוקים עצמם. הרי אני מאמין באמונה שלמה, 13 עיקרים, 10 זכירות, כולכם יודעים. כל מרוקו היו אומרים את זה לפני אמירת קווה אל השם. דבר פשוט, שלא היה צריך הרבה הוכחות, ועד היום אצלנו בבית כנסת באלעד החזירו המנהג לקדמותו, ואת הדבר מוסכם שככה היה גם במרוקו. קחו את הפסוק לדוד, השם מורי ואישי. פסוק שכולנו אומרים אותו מראש חודש אלול, כידוע, בתפילת ערבית היו אומרים אותו לפני עלינו נשבח, וזה המקור שלו, כמו שהיו נוהגים לומר. יש בפתיחת תפילת ערבית, קווה לעמה, הנה כמו שהרב מלחם הוא אומר, קווה לשם, שזה סמוך כמו שמובא גם הסידור עטרת אבות, שזה היה בעצם המנהג הקלאסי ברוב מרוקו, ולא כמו שהיום אומרים אותו בתחילת תפילת ערבית, אלא יש לו מקום, יש לו מקום בסוף התפילה. וכמובן, אז הזכרנו כאן את התפילת מנחה של שבת. כאן אני רוצה לגעת בכמה נקודות, גם סידורים טובים, זה מעניין. אני אומר לכם, שתי דברים, יש לי שתי קושיות. אני משתף את כולם. היום את הפעם שהיינו עושים את הכנסים, היינו קובעים הכל אחד, מרן, הגאון הגדול, עד שאישה בת 88, היום היא כבר בת 90, העירה לי הערה ושינתה לי את החשיבה. היום זה ההילולה של הסבא שלי, סבא רבא, רבי חליפה אלמליח, זכר צדיק לברכה, היה תלמידו של רבי דוד שלוש ומרקש, ובאתי לבת שלו, גר עד היום באופקים, הראיתי לתמונה, אבל בלי לראות מי בתמונה, אמרתי לדודה, יש כאן רב הכי גדול שיש. ראית, אסור לומר הכי גדול, הכי גדול זה רק השם. אז הבנתי שביטוי גדול לבן אדם זה סוג של... דבר שני, ראיתי את התקנות של, של כל רבני מרוקו, שהיה תקנה של כל רבני הערים, עשו תקנה לבטל את הערים. היום את הערים בלי עין הרע, אתה רואה עמוד, יש מצבות, אתה לא יודע איפה נגמר המצבה. צריכים עוד מכל הכיוונים להמשיך. אז באמת, אני לא אומר את זה בתור זלזול, ודאי כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, אבל באמת ירדנו קצת בתארים. והתואר של מרן, ידענו 500 שנה שזה היה מרן הבית יוסף, ואני חושב שאפשר להמשיך עוד 500 שנה עם תואר מרן אחד שזה בית יוסף. היום אנשים קוראים להם חידה. ידענו שיש חידה אחד, מה זה החידה? כתב הרבה ספרים, כולם עוד הפעם, לא מדברים על רבנים, אבל אני אומר, ידענו בעבר להבין מה זה תואר. כשאתה הולך למרוקו ואתה רואה מצבה, אתה רואה נוסח, יודעים שהנוסח הוא מאוד מחייב. זה לא סתם, יאללה, תיתן איזה שכמה לשונות וללביש. היה משקל לאמירה, תואר זה אמירה מחייבת של יראת שמיים, ולא נותנים כל אחד מלבישים. מישהו יודע מה זה מושג של חידה? רק לדבר מה זה חידה, מי שלמד ברכי יוסף, מישהו יודע מה פה, איזה גאון עולם, החידה זה יצירה, ולכל אחד לבוא לאחד שיש לו ראשי תיבות להכניס את המילה חידה, באמת זה דברים ש... ועד אני מגיע לנושא הסידור. אני אומר, 200 שנה הכנו להתפלל עם תפילת החודש, ואם באים לעשות סידורים חדשים, ומוסיפים על תפילת החודש, ויש הרבה הוספות, כמו קץ משיחי, והרי אני מאמין באמונה שלמה שהיו אומרים אותו לפני קווה בכל יום ויום, או קווה לשם שיש בתפילת ערבית. מי שכאן ראה בסידור גם, הנה בעטרת אבות, בסוף התפילה, היו נוהגים לומר את העניין קווה לשם, את הנדיבי אליהו, כמו שמובא בבית יוסף, תראו בעטרת אבות, הוביא את הנימוק לדבר על פי הטור, וככה היה פשוט כל מרוקו השליט, רבי אליהו הכהן, אני אומר זקנים, זה נשמע איזה זקנים מאלף שנה. רב אליהו הכהן, הוא היה נולד בכפרי חבל הסוס, והוא אצל רבי יצחק הסבג, הוא למד את השחיטה, לא שוחטים במקנס. אז לקחו אותו מהישיבה שיהיה להם שוחטים בעיר מקנס. משם הוא היה גם רב במרוקו הספרדית באיזה מקום שהיה צריך הרבצת תורה. לצד זה בקזבנקה, הוא היה שנים שוחט וגם מוהל, היה לו איזה וספה, ועד הוא מכיר את כל הבתי כנסת. כמו שהיה מוהל, הוא היה צריך גם בברית יצחק, ועוד דבר היה לו, שהוא היה שליח של חב"ד, לפקח על המוסדות של תלמודי תורה. הוא מכיר את רבי משה עטיה וכל הרבנים שתכירו, הוא היה כמה שנים היה, אז ממילא הוא אומר, כאן זה היה מוזר, איך הם עושים כדי אמירה? כאן יש מינה כזה,
אז ברוך השם יש לו מידע מאוד גדול, ולא אלמן ישראל. יש לנו קהילות שלמות ממרוקו שעקרו לחוץ לארץ, שלא יודעים מה הולך בארץ ישראל, הם ממשיכים מה שהיה כפשוטו. אז זה, אלה מקורות באמת אמיתים ויציבים לדעת הדברים, וכל אלה מעידים, שהיו אומרים קווה אל השם את ענה דבי אליהו, ואני מגיש עם עוד הוספת קדיש. אז אם ככה אנחנו מפסידים לכאורה קדיש, וחשוב באמת לקיים הדבר על מקומו. לכן באמת צריך הרבה עיון בנושא התפילה. ראיתי את הסידור אחד, עשה כמה מהדורות, כל מהדורה כאן הוסיף, כאן השמיט, כאן הוסיף, בסוף הוא הגיע כמעט לנוסח תפילת החודש. אז יש לך כמה הוספות, אז היית מוסיף תפילת החודש עם כמה הוספות. לכן באמת צריך הרבה עמל, תראו את סידור עטרת אבות, כמה עמל, כמה הוספות, כמה חידושים, כמה הוא קירב את הנוסח לאנשים, כמה הוא ביאר את הדברים, מאיר פנים לאנשים, ואני צריך לומר לו יש כוח גם על הספרים וגם על הסידור. אבל עדיין אני חוזר לנושא תפילת החודש. בשבת, בפתיחת ההיכל, ברור שרובם למה הוא בריך שמה. אבל לא יודע למה בסידורים החדשים השמיטו את הדבר, היו אומרים תפילה של רבי מאיר. תראו לי זקן אחד, נכון הרב כפיר? תפילתו של רבי מאיר, זה היה כל המקומות היו אומרים אותו. כל הסידורים החדשים למיניהם, לא תמצא תפילתו של רבי מאיר. וזה הפסד באמת, דבר שאמרו אותו מאוד בשנים, איך אפשר להשמיט כזה דבר, לא אומר בכוונה. אבל לכן אני אומר, כשאתה הולך לתפילת החודש, אתה כולה על המטרה. עוד דבר, נהגו לומר מקום הללויה עבדי השם בכל לבב, תפילת החודש כאן, בעטרת אבות הוא גם מלמרוש, כמו שמובא בתפילת החודש, ואחר עלינו שבח, כל שבת איזה מזמור. את זה היו עושים רק במרוקו הספרדית או באזור וזן, ורוב מרוקו היו אומרים הללויה עבדי השם בכל לבב. בתל אביב הדרומית. בתל אביב הדרומית. אשר. עכשיו אני מגיע למה שהרב פיר אומר. עכשיו, לפני כל חג... המחולק לפי השבתות של הספירה. אבל בכל מרוקו... נוהגים בדרום תל אביב לעשות... עכשיו, עוד דבר, לפני כל חג, המזמור של כל חג, מצרפים אותו לפני הללויה עודי השם בכל לבב, אומרים מזמור של חג, חוץ מראש השנה, שיש עניין לחסות, להסתיר החודש עצמו, לכן לא אומרים אז את המזמור של ראש השנה. אחר תפילת עלינו שבח של מנחה של שבת, תראו תפילת החודש, מה מובא שם? לומר ארבעה מזמורי תהילים. במרקש היו עושים משהו מעניין, הרב דלוי התהילים, אתה מכיר את המנהג הזה. במקום להגיד קדיש אחר עלינו שבח, היו אומרים ארבע מזמורים שמובא אחר תפילת החודש, ועד אומרים קדיש שיש למה לסגור על הדבר. אבל ברוב מרוקו באמת היו עושים חצי קדיש אחר עלינו שבח, ובודדים היו קוראים את הארבעה מזמורים האלה. אבל זה דבר שוודאי רוב הציבור היה אומר, ואחריו לא היה שום קדיש. חוץ ממרקש, היה להם דבר מאוד מעניין. לכן חשוב מאוד להסביר לציבור את השורשיות בדבר. זה לא סתם תפילת החודש שיוצאים אחידה, וגדולי עולם עשו את הסידור הזה, התפללו בו ברוב העדות, כנראה שזה דבר הכי שורשי שיכול להיות לנו. עוד נקודה אחת ברשותכם. אני רואה את הנושא של הסקטר, של המזוזות, של הספרי תורה, שבמרוקו רובם היו כותבים כתב מהרם זברו. אם פעם מישהו רץ את ספר תורה ממרוקו, תראו אותו בצבע חום. מי שלא יודע מה אומר לך, למה זה חום? זה ישן. לא כזה ישן, הנה כמו שהרב כפיר יודע, אלא שיטת העיבוד. איך אתה מאבד את הדבר בארץ המכסית, כל מיני דברים. אז יש הרב מיכאל פרץ ממקסיקו טוען, שלכאורה יש כאן אולי איזה, יש לו 10 עמודים על התשובה, זה לא רציני לדבר על זה, אבל רק לעורר את הנושא, אומר איך אתה יכול לשנות הלכה למשה לסיני, אם כל השנים לא היינו עושים את זה בסין. וראה, שאתה רואה, יש היום אדם כזה תימני בירושלים, עושה לך קלף חדש, ואתה מקבל גביל בצבע חום. אז אם ככה, אני באמת צריך להבין את הדבר, אני אומר כאן, יש כאן הרבה תלמידי חכמים, הרב עטרת אבות, הרב דלויה, אברהם מקיאס, כפיר דדון, כל החברים, הרב אשר פרץ, ועוד החכמים, הרב שדה, מנהריה, אז באמת, תתנו את הדעת, אני לא נותן את הנוסחה כעת. אני רק רוצה לעורר את השאלה, אם באמת צריכים להמשיך, אם צריך להמשיך באמת בקלף, בעיבוד החדש, לא אמרתי עיבוד לא טוב, לא אמרתי פסול, הבאתי דעה יחידה של הרב מיכאל פרץ, אבל טעון באמת, מי שירצה את התשובה, אני מוכן לשלוח לו. מה אתה אומר הרב אלבז? הוא אומר שהיום לא יודעים לעבד את הגביל הזה, ולכן גם הכתיבה לא נקלטת. אז לכן הסברתי, הרב אלבז, נכון שסבא שלך היה ספרא דדיינא גם במרקש וגם בבאר שבע, אבל החכם התימני הזה שמאבד את האורות, נכון, והעידו הסופרים שהכתיבה כן הולכת להם טוב.
אז אולי צריך, איך הוא נבדוק איזה פעם שנייה? לא, גם אם הולך טוב, הקלף עצמו זה מה שהוא אומר, הקלף עצמו הוא לא, זאת אומרת, זה לא סיד. אין ידע היום, אין ידע, נספג יפה. לא יודעים לעבד אותו. אני לא יודע מה כבודו אומר, הסופרים שדיברתי איתם, קיבלתי ספרי תורה ומזוזות, כתב מאוד יפה. אולי כבודו מעבד בצורה מיוחדת, או שאתה מכיר מעבדים. אני מדבר על אדם שיודע לעבד עם מסורת. מישהו עבד שושן. עליו השלום. בנו, שיחיה, מעבד האורות, ואלה אולי להגבילים. אתה לא מרגיש בכלל. הנה, איזה שקרן עדות, הרב, הבנו של הרב בן שושן, יודע לעבד, הנה, יש לנו עוד הוכחה. אגב, עם מה היו כותבים במרוקו? היו כותבים עם קנה סוף. אבל זה כתב קשה. אז אומרים לך, תשמע, אם תעשה עם מת, אם תעשה עם נוצה, תן לך חדות בכתב. מי אמר שחייב את השיא הכתב, שיא החדות? אני לא יודע אם למשה רבינו היה תפילין ומובעות כמו שלנו. אני רק אומר, אבל עדיין, אני יכול להבין מי שאיתן כזה טענה. מי אמר שחייב להיות כתב, אתם יודעים, לילה ולילה. באמת צריך לראות איך לעורר את העניין של הכתיבה בתפילין ובמזוזות. השנייה הולכת לך לסדר. דבר אחרון, קברי הצדיקים. הייתי בחיפה, בבית עלמין הישן, ברבי עבדים מנאמן חיפה. שם ראיתי שיש גאוני עולם, רבי רפאל, אברהם, חלפון, שהם היו רבני טיטואן, והיו עשרות שנים רבנים בטבריה, ותראו שם את כל המערה הזאת, כל המערה שמה, גאוני עולם. אתן לכם דוגמה אחת. יש שם אחד, ראיתי מצבה, אמרתי, מי החכם הזה? שאלתי, ניסיתי לחקור, לדרוש, אחד הרב בוזגלו. יש איזה עיתונים לפני כ-250 שנה, היום שוחקים את הכל. חבר כתב את השם של הרב הזה, הוא אומר לי, מצאתי לך כתבה על הרב הזה. לפני 100 שנה, אני יודע כמה שנים. הרב הזה בגיל 90 כתוב, והיה אוהב להטיף מוסר לציבור, והיה לו ראשי תיבות, סופי תיבות, אתם יודעים. הוא חלם חלום שהמשיח מגיע שנה הבאה. אבל בגיל 90 הוא נסע עד למצרים, להגיד לקהל מריתו, רבותיי, היכונו לביאת משיח. הוא נסע למצרים, חזר ונפטר, והיה לו לוויה גדולה, בבית כנסת של יוצאי מרוקו הספרדית בחיפה. אנחנו מדברים, אגב, מייסדי העיר חיפה, זה רבני טיטואן ורבני העדה המרוקאית, בלי ספק. ולכן שאנחנו באים לדבר מנהגי מרוקו, חשוב שכל אחד כאן יהיה לו את המידע והידע מי זה העדה המערבית, מי זה רבי דוד בן שמעון, מי זה רבי אלעזר בן טובו, לקרוא ספר פקודת אלעזר, תראו כמה הוא מדבר על מנהגי מרוקו, בעשרות רבות, והוא כבר לפני הרמשש ולפני כל מה שאנחנו מכירים, כדאי לקרוא פקודת אלעזר, לראות כמה הוא היה שורשי, וכמה הוא בירר ובירר בי"ג נפות, כל מנהג ומנהג. לכן צריך, הקהל צריך לדעת מי זה העדה המערבית. אנחנו לא חדשים במנהגי מרוקו, אלא ממשיכים כאן למעלה מ-160 שנה. לכן חשוב לדעת, להכיר את הרבנים, גם הקברי הצדיקים שלהם כאן בארץ ישראל. אנשים מתלהבים לנסוע למרוקו. אני מתפעל להיות כאן בארץ ישראל, להכיר את הרבנים שקבועים כאן. זה לא עוד רבנים. לכו לחיפה לרבי יוסף משאש, לרבי ברוך אברהם טולדנו. לקחת את הקהילות, לרב ניסים בנימין אוחנה, שהיה רבה של מצרים, הוציא פירוש ראשון על השס, להעביר את זה לעברית, הוא היה רבה הראשון של עזה, הגיע ממרוקו, היה חתן של רבי נחמן בטיטו, שהיה רב העדה המערבית, שהיה ראשון לציון. לכן כדאי לחבר את הקהלים, אתה אומר לבן אדם את המשפחת בוזגלו, בוא תראה איזה תמיד חכם יש לך במשפחה. עד רבה אני מכיר אנשים בלי כיפה על הראש, מגיעים רק בשבתות, ברוך השם בגלל יהדות מרוקו, ואני אומר הוא עדין לכל עדה ועדה, הוא פתאום בא לשאול אותו, שם כיפה. אמרתי, מה, למה אתה שם חבלים על הלולב? הסברתי לו, מה זה אתרוג מרוקאי? מסבירים, למה כמה הדסים שמים? לא מספיק שלוש הדסים? למה שם לחבילת הדסים? מה ההמצאה הזאת? היינו תימנים? אמרתי, ואת הכנסת התימנים ממולנו, ואני אגלה לכם סוד, הוא מעולם לא נהנה לולב. פתאום, בגלל המנהג, אז הוא הלך נזכר שיש לולב. ואני אומר, עד רבה, ויקבע לי בו בדרכי השם, שאם נדבר על רבותינו, נדבר על העדה המערבית, לחבר בכל עיר מישהו ירצה, כל עיר שתדרכו, יש לנו למעלה מ-500 רבני מרוקו, חיברו ספרים, היו רבנים במרוקו, כי אינו, לא רק אם ניקח רבנים שכתבו כמיים, עשו מי שברך, נגיע לעשרות אלפים. ואם מחפשים, פוסקים, רבנים שכיהנו עוד במרוקו, יש כאן קהל, יש כאן מאות רבות. לכו ליפו, רבי אלעזר חזן, בקרוב יוצא הספר שלו, היה רב העיר מרקש. כל השולחן חושן משפט, סעיף אחר סעיף, יש לו ביור. שלוש חלקים. מי שאימד חושי משפט, בלי נדר, יכול לתת לו את הסט שילמד. אז אני אומר, מי מגיע לרב אלעזר, הרב אלעזר חזן? לכו ליפו איזה מצבה, בקושי תראו אותו על הרצפה, ואף אחד לא מכיר את הקבר הזה. זה לא רק עניין של קבר, זה לא רק עניין של מצבות, אלא להבין מה הם חיברו, לספר על המורשת שלהם, כמה היה להם התמודדות.
אחד מרבני, סיפר לי הרב חיים פינטו, שאחד מרבני המשפחה שלו הגיע לארץ ישראל. הוא לא ידע כמו מי לנהוג, כמו ירושלים או כמו במרוקו. יש מכתב כתב יד שהוא מתעד את ההתלבטות, ברור שבסוף הוא הלך אחר הדבר הזה. ודבר האחרון, וזה אני חותם את הדברים, ידוע שבמרוקו היו עושים תיקון קראת, בפרט באלול, אבל יש כאלה שהיו עושים, בכל יום חמישי, ובאלול היו עושים לפחות פעמיים. תגידו לי, אתם מישהו יודע בעיר שלא עושים תיקון קראת? אני לא מכיר. הרב חיים פינטו, שיהיה בריא, הרב של אשדוד, קריית מלאכי, עד היום, כל יום חמישי, הוא עושה תיקון קראת, שעתיים קריאה. אמנם היו עושים השורשים כל הלילה, אבל מי שלא יכול ואף פעם לא היה בתיקון קראת, יש בזה עניין גדול, זה לא סתם. יש ספר מיוחד, זה התחיל במוגדו, בנחלת אבות, עכשיו זה מוזכר הנוסח, אבל מאיפה שעושים את זה בפועל, מי נעשה את זה? אז הרב חיים פינטו, זה בגדר מת מצווה, שהוא עושה הדבר, לכן כל אחד יעורר הציבור. הכי טוב שיהיה עשרה בכל עיר שיעשו את זה באלול פעמיים. ומי שמעולם לא היה אפשר לבוא לאשדוד בעשר בלילה, עד חצות עושים תיקון קראת. אם לבוא לפה גם כן לעשות תיקון קראת. מצוין, הנה אשר מזמין אותנו. ודבר אחרון, מה לעשות? התרת נדרים. אגב, בכל מרוקו, הרב סמיזה, תגיד לי אם אתה מכיר את המקור, היו עושים התרת נדרים ביום שישי. דבר פשוט אחר התפילה, עכשיו כמו שזה תיקון קראת, יום חמישי בלילה, כל הקהל יושב ועושים כבר תיקון התרת נדרים כבר מהלילה. אבל צריך בכל קהילה, זה לא איזה אחד או שתיים, איזה שלושה זקנים, אלא כל הקהל ביחד לעשות התרה ולהקפיד. זה המנהג שלנו, אי רצון, שבזכות המנהגים יזכה בקרוב לביאת משיח צדקנו, ולברך את אשר פרץ, שהוא מניע, עושה רבות למען מנהגי מרוקו, מתוך כבוד לכבד את הרבנים, לכבד את כל התלמידי החכמים, כמו שמובא בשולחן ערוך, יורה דעה, חלק ג' לכל תלמידי חכמים, ויש לו זכות גדולה לחזק את המנהגים שלנו. שיזכה לברכה והצלחה בכל מעשי ידיו, יזכה לשלום בית, נחת מהילדים, ויזכה בהשנה עוד לדירה משלו בלי חובות, דירה רווחה, וסוכה עוד יותר גדולה לארח את כל הציבור, ברור תהיה.